אבי וייס? כן, בוקר טוב לך ולכל המאזינים. בוקר טוב. אבי, אני אשתדל שלא כהרגלי שלא להפריע לך. מה אנחנו מקבלים מתיק 4,000 עד עכשיו? אז אתה יודע, אולי נתחיל אפילו עם העדות של אותו אבירם אתמול בבית המשפט המחוזי בירושלים. קודם כל, זה היה 3 ימים שועיד. יש לנו הפתעה מאוד מעניינת. שני עדי התביעה הראשונים, הכי חשובים, לעניין המתת, המתת השוחד, שזה בדמות סיכור אוהד, הטיית סיכור, שני עדי התביעה העיקריים הפכו להיות עדי הגנה. שקרן אחד החליף את השקרן השני, והם הפכו להיות עדי הגנה, והבעיה הכי חמורה, שהם בעצמם הודו שיהודית תירוש, התובעת הראשית, היא שתדריכה אותם מה להגיד. זאת אומרת, היא תדריכה אותם לשקר, וככה הם נתפסו בשקריהם ונאלצו להודות. עכשיו, נולדו לנו שני חידושים עולמיים בעולם המשפט. הראשון יצא דרך כמה פרשנים, שלא הזכיר את שמותיהם כדי לא להעליב אותם, והם אומרים ככה, אילן ישועה הפך להיות עד אמין, מפני שהוא הודע שהוא משקר. אני לא שמעתי פטנט כזה שעד הופך להיות אמין, בכך שהוא בודה שהוא משקר. כן. אז אני מאוד מניח שתיגמר עדותו של אבירם אלעד, אז גם כן יגידו, הוא הפך להיות עד ימין, מפני שהוא הודע שהוא משקר, והוא אנטי ביבי, וכתב מעברים נגד ביבי, והוא העמיד לשקרים של אילן ישועה, למשל ששרה צורחת עליו בלילה, כל ערב, אבל הבעיה ששרה לא דיברה אפילו פעם אחת, עם אילן ישועה, הוא בעצמו אמר את זה, אז כך ש... יש לנו כאן שקרים על שקרים. לא, על כל שקרים. הסיפור הוא שבכלל אף אחד ממשפחת נתניהו, בוא נאמר, לא שרה נתניהו ולא בנימין נתניהו, לא נכון. ראש הממשלה ולא רעייתו מעולם, לא דיברו, אגב, גם הם טוענים שלא דיברו איתם בכלל. כל מה שנעשה... נכון, זה... גם חפץ לא דיבר עם אבירם. איש לא דיבר איתו מהכיוון של נתניהו. כן, אבל לא, נתניהו גם לא דיבר עם אילן, נתניהו ושרה נתניהו לא דיברו גם עם אילן ישועה, בכלל. כן, אבל חפץ דיבר עם אילן ישועה בשמו. כן, ברור. אוקיי, עכשיו אני... כן, אז כך שחידוש שני גם כן מסעיר, וזה השופט ברם פשוט נפל מהכיסא, כי הוא לא הבין וביקש ממנו לחזור עוד פעם על המשפט. המשפט אומר ככה, אם מתקשרים אליי פוליטיקאים, שכמובן הם מתנגדים לנתניהו, מבקשים שאני אעלה כתבות, אוריד כתבות, נשנה כתבות, זה התערבות לגיטימית. אבל אם באה פנייה מאילן ישועה, הבוס שלי, אז זה לא לגיטימי. חוק חדש לשוחד, שהומצא אתמול על פני מערכת המשפט שלא שבר דבר כזה, הכל כמובן הגיע מהפרקליטות לתוך פיו של אבירם אלעד, והשופט... ברם היה נדהם מהחידוש המשפטי הזה, שמאות כתבות שפוליטיקאים מבוז'י הרצוג ו... ציפי לבני? ציפי לבני, וכמובן נפתלי בנט ששילם על זה, ושר האוצר דהיום ששילם על זה, על הכתבות וכו' וכו', עשרות שאיתו סיכור, זה בסדר. אבל אם פנו לישוע, זה לא בסדר, זה פעיל. כן. זה חידוש עולמי שנולד אתמול, ואני חושב שזה פשוט... זה חידוש עולמי שאפילו השופט בדימוס הרן פיינשטיין, שישב כמה שעות על כס המשפט, לא שמע. בוקר טוב לך, השופט בדימוס הרן פיינשטיין. טוב. בוקר טוב. אתה יודע, אנחנו נזקקים לך כל פעם מחדש, כי בכל זאת עולים מהעדויות כמה עניינים שאני כמו קאטו אחזור עליהם, אני אחזור על השאלות שלי. אני לא מדבר עכשיו לא כמשפטן ולא כנשם ולא מאשים אף אחד. אני שואל אותך, אחרי כל מה שהשופטים הללו שומעים, אחרי ששופט אומר לעד מרכזי שבעצם הוא שקרן, כאילו לאן המשפט הזה הולך? מה יש בכלל להמשיך בו אם הכל כאן מוכח כשקר וחזב? עכשיו אני שואל אותך, כמי שישב על כס המשפט והיו מגיעות עליך עדויות, היית שומע עדויות כאלה בשבטך על כס המשפט? אז קודם כל, השאלה שלך לא רק נכונה, היא נכונה מאוד, והאירורים שלך הם נכונים ועצובים. השאלה היא זאת, בית המשפט לא יכול להפסיק, הוא בעצם יכול לרמוז... אתה סיפרת לי פעם על דוגמה או שתיים שבית המשפט כן עצר משפט. נכון. עכשיו אני ארחיב לך את זה, לך ולמאזינים. יש לנו חוק נורא יפה שנקרא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו.
עכשיו, החוק הזה בא להגן גם בפני רכילות. כשאתה מרחל על אדם, ואתה אומר, מישהו אחר אמר עליך משהו כזה, זו פגיעה בכבודו. עכשיו, אני טבע, באמת, בכל הכבוד, גם על הסנגורים של הנאשמים, וגם על בית המשפט עצמו, שלא עצרו ולא ביקשו החלטה מיידית של בית המשפט בשלב הזה. אנחנו לא נאפשר לך כל עדות שהיא עדות מפי השמועה. וואו. וואו, בדיוק. וזה מה שצריך לעשות, להגיד, תשמע, כל מה שאתה שם מדבר לגבי, הוא אמר שהוא אמר, זו עדות מפי השמועה, זו עדות שהיא לא קבילה בבית המשפט, לא נאפשר לך להמשיך בנושא הזה. לא, אבל יש פה עוד עניין מאוד מאוד חשוב, השופט בדימוס רן פיינשטיין. אבי, אבי וייס, אני מבקש אם אתה רוצה להצטרף ולעזור לי בשיחה הזו עם השופט בדימוס רן פיינשטיין. יש כאן איזשהו סיפור שלא עוצרים אותו היום, כי יש כאן תקשורת נכון. לא רק שיש תקשורת, כל המשפט הזה מיועד לתקשורת. הרי ההגנה וגם התביעה ידעו שכל העדויות, אחרי אלי נשואה, זה עדויות שמיעה. מיכל קליין הבאה שמעידה, עדות שמיעה. לא, כי מה שאנחנו שומעים כאן ברדיו גלי ישראל, אצל אבי רצון, בתוכנית אבי רצון בבוקר, אתה לא שומע, לא בציוצים ולא בכותרות המהדורות ולא בשולי המהדורות ולא בעיתונים, כמעט לא, ידיעות אחרונות מפתיע בתקופה האחרונה, וכן די מתייחס אל המשפט הזה. אבל הקטע הרציני הזה שבו אין שום סימוכין לשיחה בין נתניהו או רעייתו לבין אילן ישועה, שהוא כוכב הפרקליטות במשפט הזה, הדבר הזה אומר, בדיוק כמו שאמרת, הרן, מה זה שמועתי? תוסיף לזה, סליחה אבי שאני מתפרץ, תוסיף לזה, הרי כל העדויות האלה היו עדויות לפרקליטות. איך הם מעלים אדם כזה לעדות שבעצם סותר את עצמו? אם אני מסתכל עכשיו על ידיעות אחרונות, אז ישוע אמרו לו, תשמע, ההודעה, הכתבה הבאה עלולה להפיל את ראש הממשלה. אז אומר אמן. אמן. אז מה אתה נאמן מזה? איך אתם מעלים עד כזה לעדות בכלל? פה השאלה הגדולה. איך הפרקליטות מעלה אנשים שהם יודעים מראש מכל הניירת ומכל ההתכתבויות שהדברים הפוכים להם? ואותו אבירם אלעדי אומר שכן, אתר וואלה היה אתר לא מאוזן, או כמו שאני אומר, מוטה. נכון, אבל הוא הודע בזה רק אחרי שלחצו אותו חזק. מה זה משנה? אבל כל אלה, כל העדויות, גם שלו וגם של אילן ישועה, מצטרפות לסוג של, איך אתה אמרת לי אתמול בלילה, בשתי מילים, אבי וייס? תפירת? אני קורא לזה, זה לא שהתיק התמוטט, התיק קיים, אבל תפרו אותו בתפרים גסים והעדים מתמוטטים. זאת המציאות. נכון. התיק יימשך. מה נכון, מה נכון, הרן? רגע, שנייה, רגע. שזה תפור לגמרי, שזה תפור, הוא צודק לגמרי. אתה מדבר עכשיו כשופט בכיר במדינה, כשופט לשעבר? נכון, לא בכיר, כשופט במדינת ישראל. אחרי יותר מ-50 שנה במקצוע הזה, נכון, נכון. אני תמה תמיהה גדולה, א', על הפרקליטות שהעלתה את האנשים האלה כשהם ידעו מראש. הם ידעו מראש את הדברים האלה, ועל בית המשפט, שלא היה אמון על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולא קיבל החלטה ולא נתן החלטה, שהוא אוסר השמעת שמיעת עדויות כאלה. כן, כן. פירוש לשופטים. כן, אבי, בבקשה. אני חושב שנעשה פה דבר עוד יותר חמור. אילן ישועה לא דיבר ישירות עם אבירם אלעד, הוא היה מספר 4 תחתיו. כל שלושת האנשים שהיו תחתיו, שזה גדי ויסוביץ' לאב, שהיה עורך ראשי, ואתה יודע היטב, שרק עורך ראשי מגיד. מי? איך קוראים לו? גד ויסוביץ' לאב. זה היה שמו, לא שמעת אותו, נכון? לא שמעתי את השם הזה. הוא היה עורך. האמת שאני גם לא שמעתי מעולם את השם אבירם מלדי. עד ש... נכון. זאת אומרת, אולי בתת הזה, אבל לא מכיר. היה דודו בקר, משנה למנכ״ל, והיה סמנכ״ל תוכן, יורם בילמני. כל השלושה האלה לא חקרו אותם בכוונה כדי לא לקלקל את התיק. הגיעו... איך הם יכולים היו לקלקל את התיק? כי הם, תראה, הם הסתובבו ועסקו בחומר הזה. אם הם לא יאשרו את דברי ישועה שהיה הטיה תוכן לטובת נתניהו, אז אין תיק. פשוט מאוד. אז לא חקרו אותם. הכי פשוט. הגיעו למספר 4 שסונן את נתניהו, שישועה ביקש מהפרקליטות, תיקחו רק את סונן נתניהו. וכל שלושת העדים אחר כך, שבתור מחכים, כולם שונא נתניהו. זה מה שהביאו. את כל אלה שאנשים ניטרלים או רציניים או ישרים, לא חקרו אותם. אי אפשר כאילו, סלח לי על השופט בדימוס רן פיינשטיין, סלח לי על ה...
על חוסר השליטה בחומר. כאילו, הסנגוריה לא יכולה לבקש להביא לעדות את השמות שהרגע... בוודאי שיכולה. נו? נו טוב, אז חכה. וחכה, זה בעוד כמה שנים יקרה. נכון, בדיוק. יש לנו עוד 600 עדים, אל תשכח. עוד... עכשיו תדע, מה שאבי אומר זה נכון, יש כלל בעולם המשפט שאומר שהימנעות מהבאת עד משמעו כזב. יואו. ממש ככה. יש, אני לא אגיד לך את זה בלטינית כדי לא לסבך. תגיד, תגיד, אני אתרגם. לא, אז אני אומר, הנה, סופרסיו פקטו, אתה מספרס... כן, סופרזה, זה הפתעה. נכון, אז אתה כאילו שאקספרסיו פלסי, כאילו שביטאת כזב. אה, וואו, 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 וואו. נכון. צריך להבין שדודו בקר ליווה 29 שנה את ישועה. 29 שנה, יורם דילמני 15. האנשים האלה היו סביבו, מה, הם לא שמעו את ההטיית סיכור? לא ידעו? אז זאת אומרת, הם ידעו, ודאי שהם ידעו, אבל החליטו לא לחקור אותם כדי לא לקלקל את התיק. כן. אתה מבין מה קרה פה? כן, קוראים לזה סגירת תיק. אין לי שם אחר מזה. בקיצור, השופט בדימוס רן פיינשטיין, הקטע הזה עם השופטת, עם השופטת המרכזית, הגברת רבקה פלדמן פרידמן, היא די זניחה שם בצוות, ומי שבעצם עושה את מרב העבודה, ואני מקווה שזה לא כדי שהוא יגיד, אל תשכחו איך הייתי במהלך המשפט, כדי שבסוף הוא יגיד מצד אחד, אבל מצד שני אני מרשיע את בנימין נתניהו. אני לא, אני די חושש מה... לא, תראה, זה ששופט. לא, אבל הוא מאוד פעיל והוא מאוד מעניין. כן, הוא כן. וכן, ויש לי תחושה שהוא זה שיוביל ל... בזה אני לא בטוח. שמותר להיות שקט, ואחר כך לכתוב מה שאתה רוצה, והשופטת היא שופטת טובה, ואני לא יודע, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אם אני אסתר כנגד המשפט העברי, אז תלמד כלל, או לא תלמד, אתה אולי מכיר, יש כלל שאומר חברה דחברה חברה איטלי. כן. לחבר של החבר שלך יש חבר. כן, אוקיי. עכשיו, הוא אמר לו, שהוא אמר לו, חילה. כן. לאן הגענו? כן, לאן הגענו, אבי, משפט אחרון? שים לב ששני דמויות חשובות מאוד נעלמו לנו בבית המשפט ועם המסבכים, ליאת בן ארי שבקי, וואו, איך שכחתי מזה, כן. נעלמה לחלוטין, ומי החליף אותה? עורך דין יונתן תדמור, הוא הפרקליט המחוז, הוא היה חתום על המסמכים הראשונים, מאז שהעסק התחיל להסתבך עם ישועה, הוא נעלם לחלוטין. השאירו רק את יהודית תירוש בחזית. איך קוראים לו? תדמור. יונתן תדמור. יונתן תדמור. עורך דין יונתן, הוא פרקליט המחוז. הוא מעל יהודית תירוש. הוא היה צריך להיות חתום על המסמכים, נעלם. אגב, המסמכים, כל המסמכים, מאז השבוע השני פחות שישועה, חתומים על ידי הסגנים שלו. לא על ידו, הוא נעלם. יחד עם ליאת בן ארי. הם הבינו שהם חייבים לנקות את עצמם. אתה יודע, השופט בדימוס רן פיינשטיין, אני לא דורש ממך להתערב, אני רוצה להגיד את זה לאבי וייס, אבל אם תתעקש, תוכל להשחיל משפט בעניין הזה. יש לי תחושה שהם שלחו את ה... איך קוראים לה? זאת הפרקליטה? יהודית תירוש. יש לי תחושה שהם שלחו אותה כדי להפיל עליה את נפילת וקריסת התיק הזה. זו התחושה שלי. אין ספק, כי היא פרקליטה זוטרה. המשפט הכי גדול בחיים שהיא ניהלה זה משפט שוחד סימנס בחברת חשמל. זה הכל, לא נעסקה אף פעם. כן. יונתן תדמור עשה קצת. אבל אי אפשר לבוא קצת נוכחות כדי להראות לה, אנחנו איתך, אנחנו תומכים... הם לא מוכנים להסתכן. יונתן תדמור לא הופיע מאז אפילו פעם אחת. עזוב תדמור, אמא של תומר שווקי. נכון, גם אם יש לטרור שווקי לא. כן, אלת הנדלת מראש העין. אוי, כן, איך אני תמיד מגיע לעיקר בסוף. הרי הייתי יכול לנהל איתכם עכשיו עוד שיחה של חצי שעה על... עשית לי את היום. כן, אוקיי. אבי, אני אסיים את זה במשפט אחד. אי אפשר לשלול את התיאוריה שלך. וואו, כן, תודה רבה. יום טוב. תודה רבה ובוקר טוב. שבת שלום. תודה.